אני דוקטור נועה אלבלדה. בעבר דיברנו על ציר ההיפותלמוס יותר את המוח בלוטת האדרנל, ציר ה-HPA, וראינו שהפעילות שלו קשורה ליכולת ההתמודדות שלנו עם מצבים מלחיצים. <אז> היום נראה שהתגובות שלנו למצבים כאלה כאנשים בוגרים מעוצבות במידה רבה על ידי התנסויות מלחיצות שעברנו בשלבי ההתפתחות המוקדמים של המוח. אפילו בורבורות, עוד לפני שבכלל נולדנו. המוח שלנו הוא פלסטי, הוא משתנה כל הזמן בתגובה לגירויים בסביבה. אם חושבים על זה, זה דבר נפלא. משום שכך אנחנו יכולים ללמוד דברים חדשים כל הזמן ולהתאים את עצמנו לעולם. אבל זה גם יוצר בעיה. אם המוח נחשף לגירויים שלא תומכים בתפקוד מיטבי, למשל סביבה מלחיצה מאוד, ההשפעה יכולה להיות הרסנית, בעיקר כשהוא עדיין מתפתח, למשל בעוברות או בינקות. לפני שנמשיך, על מה אנחנו בעצם מדברים כשאנחנו מדברים על סביבה מלחיצה, או כמו שנהוג יותר להגיד, מצב סטרס. בתחום של חקר המוח נהוג לחלק סטרס לסטרס פיזיולוגי וסטרס פסיכולוגי. סטרס פיזיולוגי מתעורר בעקבות אירוע גופני, כמו מחלה, פגיעה טראומטית, כאב גופני ועוד. סטרס פסיכולוגי מתעורר בעקבות אירוע נפשי. כמו הזנחה, התעללות או מחלה פסיכיאטרית כלשהי. סטרס פסיכולוגי יכול גם להתעורר כתוצאה ממחשבות מלחיצות ומדאיגות. כמובן שלא תמיד ניתן להפריד בין שני הדברים, משום שסטרס פיזיולוגי יכול להוביל לסטרס פסיכולוגי, או ההפך. ההשפעה של סטרס על המוח נחקרת כבר שנים רבות. אנחנו יודעים שחשיפה לסטרס משמעותי בעוברות ובינקות מעלה את הסיכון של ילדים לפתח מחלות פסיכיאטריות בבגרותם. למשל ילדים שאימא שלהם נדבקה באיזשהו וירוס או חיידק במהלך ההיריון, כמו שפעת, מה שגורם לסטרס גופני על העובר, נמצאים בסיכון מוגבר לפתח סכיזופרניה או דיכאון בבגרות. או ילדים שעברו הזנחה או התעללות בילדותם, נמצאים בסיכון מוגבר לפתח דיכאון, הפרעות חרדה ו-PTSD. מה בדיוק משתנה במוח בעקבות החשיפה לסטרס? מחקרים שנערכו גם בבני אדם וגם בבעלי חיים מראים שהסטרס פוגע בתהליך של יצירת נוירונים וסינפסות ומשנה את הפיזור התקין של רצפטורים לנורוטרנסמיטורים והורמונים שונים כתוצאה מחשיפה מוגברת להורמון הלחץ קורטיזול. מסתבר שאזורים שקשורים לוויסות רגשי וקוגנטיבי מושפעים במיוחד מהתהליכים האלה. והיכולת שלהם לתקשר עם אזורי מוח אחרים בצורה הרמונית ומתואמת נפגעת. הפגיעה הזאת היא פגיעה עדינה אבל משמעותית, כי השינויים הקטנים האלה במבנה ובתפקוד של המוח הולכים ומתעצמים, קצת כמו אדוות שמתפשטות במים אחרי שזורקים לתוכם אפילו אבן קטנטנה. בסופו של דבר הם הופכים את המוח לפגיע במיוחד לאירועי סטרס בשלבים מאוחרים יותר בחיים, ובעיקר בגיל ההתבגרות. בו המוח עובר שינויים משמעותיים, ורגיש במיוחד להשפעות חיצוניות. עוד מחקרים מראים שחשיפה לסטרס משמעותי במהלך ההתפתחות הופכת את ציר ה-HPA לפעיל ומגיב במיוחד, ומשבשת את מנגנוני הבקרה של המוח עליו. מה המשמעות? המשמעות היא שמעתה והלאה, כל אירוע סטרס בו ניתקל, אפילו אירוע קטן יחסית, יגרור הפעלה מוגזמת של תגובת הלחץ, הגופנית והרגשית. והמוח יתקשה לווסת אותה ולהחזיר את הגוף למצב שגרה. כלומר, אירועי החיים המוקדמים שלנו מעצבים במידה רבה את האופן שבו אנחנו תופסים ומגיבים לעולם שסביבנו, לאורך כל החיים. ובמצב שתיארנו, העולם כמובן נתפס כמקום מלחיץ ולא נעים. ממצא אחרון בהקשר הזה קשור לתחום שנקרא אפי-גנטיקה. חוקרים בתחום הזה בוחנים איך השפעות סביבתיות משנות את ארגון ה-DNA שלנו. וככה בעצם את האופן שבו המוח שלנו מייצר חומרים כימיים שונים. לא יפתיע אתכם לגלות שסטרס מוביל לשינויים אפי-גנטיים בגנים שמעורבים בתגובת הלחץ של הגוף. יותר מזה, השינויים האלה מונצחים בתאי הימין שלנו, הביציות או הזרעונים, וככה אנחנו מעבירים אותם הלאה לצאצאים שלנו. ככה שהחשיפה לסטרס לא מוגבלת רק לאדם שחווה אותו בפועל, אלא היא מועברת מדור לדור. נתראה בסרטון הבא. היי נועה. היי נבו. אז נועה, בעצם, מה שאת אומרת בסרטון, הרבה מאוד לקויות ומחלות פסיכיאטריות שמתפרצות בגיל ההתבגרות ובבגרות, בעצם קשורות לאירועים שהתרחשו הרבה הרבה לפני שהמחלות והלקויות התפרצו. נכון? בגלל זה אנחנו בעצם קוראים לכל המחלות האלה מחלות התפתחותיות. זאת אומרת, אנחנו לא מניחים שהבן אדם היה בריא לחלוטין ופתאום מהיום למחר התפרצה המחלה, אלא מדובר בעצם במחלה שקשורה לאירועים שהוא עבר בינקות, וההתפרצות מופיעה הרבה פעמים בגלל חשיפה לאירועי סטרס בסביבה. וזה מראה לנו בעצם את הקשר המורכב בין אירועים סביבתיים לבין, למשל, המיתן הגנטי שלנו. אבל נועה, מה שאת אומרת קצת מלחיץ אותי בתור אימא, מכיוון שאנחנו לא חיים בעולם אידיאלי, אנחנו לא באמת יכולים להגן על הילדים שלנו מפני כל מיני אירועים שיש בהם הרבה סטרס ולחץ. נכון, זה באמת, כהורה זה יכול להיות מפחיד, כי אנחנו לא יכולים לעטוף את הילדים שלנו בצמרגפן ולהגן עליהם לחלוטין, אבל... המוח אומר לנו שאנחנו כנראה גם לא צריכים, כי יש היום כל מיני ממצאים שאומרים שחשיפה לרמות מתונות של סטרס בשלבים מוקדמים של החיים דווקא משפרת את היכולת שלנו להתמודד עם לחץ כשאנחנו מתבגרים. סוג של חיסון נגד סטרס, וזה בעיקר נכון כשאנחנו מדברים על הירואי סטרס שאנחנו מרגישים שיש לנו שליטה עליהם או איזשהו סטרס צפוי שאנחנו יכולים להיערך לקראתו. אוקיי, okay, אז מה שאת אומרת בעצם, זה כשאנחנו מגלים את הילדים שלנו, זה בסדר אם הם מתמודדים עם אתגרים ומשימות ברמות לחץ סבירות, במיוחד אם יש בסביבה מבוגרים שמאפשרים להם לאבד את זה ולהתמודד עם המצב בצורה טובה. נכון מאוד. ומה לגבי מצבי סטרס קיצוני יותר, כמו התמודדות עם אירועים שקשורים למצב הביטחוני במדינה שלנו? וחוזרים להם עם זה? אז גם במצב הזה אנחנו לא צריכים להרגיש חסרי אונים, כי אנחנו יודעים היום שאפשר ללמד ילדים להתמודד גם עם מצבי לחץ קיצוניים, ויש היום הרבה מאוד תוכניות לאימון מנטלי ולבנייה של חוסן נפשי וחוסן מוחי. ואיפה נכנסים פה ההורים והמטפלים לתמונה, בעצם הם אלה שאחראים להקנות לילדים את הכלים להתמודדות עם לחץ ולעזור להם בהתמודדות הזאת. וגם לדעת לשאול אנשי מקצוע כשהם לא בטוחים מה, מה לעשות. זה בטוח. ובהקשר הזה, בעצם בסרטון הבא אנחנו נדבר לתפקיד החשוב של הורים ומטפלים כמכווננים מוחיים. תצטרפו אלינו.